איך אני מדברת? בכללי, ולא בשלי. לא משנה, בוא נבדוק עכשיו מה האמת. האם באמת תמיד יש חיסרון? האם מחויב שתמיד יהיה חיסרון? את אומרת, איך שאת נכנסת למשחק, חייב שיהיה לך רצונות, נכון? Mm-hmm. למה זה לא נכון? תסבירי את העמדה שלך קודם כל. אני לא יודעת איך להסביר את זה, פשוט נראה לי ככה. שמה? שאם יש יתרון יש חיסרון, שכל אחד זה נותן את הערך לצד השני, וזה מה שנותן את המשמעות של המשחק, זה הבסיס של המשחק. אז זה לא נראה לי עניין של בחירה. אוקיי, ולמה זה לא נכון מה שאת אומרת? או למה זה לא בטוח נכון, או למה זה לא חייב להיות נכון? אני לא יודעת למה זה לא, אני אסביר לך, הגיע הזמן שתביני, אני אסביר לך. כי כל מה שאת אומרת עכשיו זה הגיוני מאוד, אבל לא מעבר לזה. אני אסביר לך משהו. אם את מאמינה לשכל שלך, אז את צודקת. אם מאמינים לשכל, טוב, אז אין מה לעשות, תקשיב, יש יתרון, יש חיסרון, בלי טוב, אין רע, יש משחק, יש רצון, יש רצון, יש קיום, וכו' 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 וכו', אבל לא חייב להאמין לשכל. עכשיו תגיד, אני לא יודעת מה זה אומר, זו שאלה אחרת, אבל בעיקרון לא מחויב שתמיד יהיה חיסרון, כי אתה לא חייב להאמין לשכל. אני לא כל כך מבינה את זה. כי אני לא, כל מערכת ההגדרות שלי זה הכל דרך השכל. נכון, אבל זה עדיין לא אומר שאת חייבת להאמין לזה. אז איך לא להאמין? זה כמו ללכת, זה כמו ללכת כנגד הטבע. עכשיו, זו שאלה איך לא, אוקיי, ואיך לא מאמינים לשכל? אני מסביר אותם, כל הטענה שאומרת, תקשיב, תמיד יהיה חיסרון, ותמיד יש חיסרון ויתרון, ובלי טוב אין רע, בלי רעיון טוב, ואתה רוצה להיות קיים, שיהיה קיים צריך רצון. גם השכל שלא מאמין לשכל הוא גם שכל. והשכל שלא מאמין לשכל הוא שכל, הנה זה עוד שכל לא הביא לנו, נכון? מה שאתה אומר זה הגיוני? כן. יפה. אולי זה לא נכון, אבל זה הגיוני. אבל מי אמר את זה עכשיו? גם השכל. כן, זה הכל דיבורים. יפה. לא? עכשיו, כל הסיפורים האלה זה השכל אמר. עכשיו השאלה היא זה, איך אפשר לא להאמין לשכל? אתה כבר באמת לא יודע מתי השכל, אם השכל מדבר אליך או לא מדבר אליך, כי אפשר להגיד שכל המחשבות וכל זה, הכל בא מהשכל, כל המניפולציות, זה הכל מהשכל. אז מה עושים כדי להיפטר מזה אחת ולתמיד? צוללים. לא, מה זה אומר בפועל? לאיפה צוללים ולאיפה זה מגיע? מה, להטיל ספק? במי להטיל ספק? איך אפשר להטיל ספק בשכל אם השכל מטיל ספק בעצמו? לא יודעת, אז אני מסביר. זה הפתרון. ואין בלתו, אני מסביר עוד פעם. הכלים שמשמשים אותך כרגע הם שכל. את צריכה לפתח דבר שקוראים לו אין שכל. עכשיו, כל פעם, עכשיו איך מפתחים את האין שכל? כל פעם שמשהו נראה לבן אדם הגיוני, והוא אומר, מי אמר, אולי ההפך, הוא בעצם מתחבר לאין שכל שבו. כל פעם שאתה בטוח במשהו ואתה אומר מי אמר אולי ההפך, אתה מפתח בתוכך את האין שכל. אתה בעצם לוקח את ההיגיון ומפרק אותו. אבן אחרי אבן, מפרק את ההיגיון. מה טוב בזה? אני רק רוצה להבין. מה טוב בזה? אני כבר עד שאתה יכול... יש לי כבר ביקורת קבועה על השכל. קבועה? אני שונא את השכל. נו, טוב מה מאוד. מה טוב בזה? אתה שונא את השכל? לא באמת. אז מה עשה לך שאתה שונא אותו? אכפת לך שאתה שונא אותו? זה גם מהשכל. תקשיב, אני מסביר עוד פעם. אני מסביר עוד פעם, כזה דבר. ברגע שבן אדם לוקח דבר בשכל ומטיל בו ספק, כמה שזה נראה, מה שזה לא נראה. מטיל בו ספק זה רואה את ההפך שלו. כן. לאט לאט השכל מתחיל להתפרק, לזוז, אבל זה עדיין בתוך השכל. וככל שאתה מקלף עוד שכבה, עוד שכבה, עוד שכבה, עוד שכבה, אתה מגיע בסוף לבסיס של השכל, ואז אתה גם את זה אתה הופך עם העין שכל, ואז סיימת את המשחק. את שואלת את עצמך, את שואלת את עצמך במה אני בטוחה? בזה שאני אוהבת משהו. כן. יפה, מטילים ספק. עד שאת רואה, וואלה, איך שהכרתי את עצמי, חשבתי שאני בטוחה בזה? לא בטוחה בזה. עוד רמה פנימה, עוד רמה, עוד רמה, עוד רמה, עד שמגיעים למחויב הראשון. מה אני בטוחה? שיש הבדל בין שלהם. אז מטילים ספק ונגמר המשחק. אז
האיש מחויבים, כל כך מחויבים, שזה לא משנה כמה תביא להם את הקונטרה שלהם, זה לא, לא זזים, כאילו זה, אי אפשר לשבור אותם. גם שמביאים את ההפוכה, הם חזקים מאוד. תקשיבי, הנה אופן נפלת עוד פעם, מה אמרת? הם? לא, אמרת אי אפשר. אי אפשר. אמרת, אני כרגע לא יודעת איך, אמרת אי אפשר. יש לי דוגמה של מה שהיא אמרה. לא מזמן הייתה תוכנית של המרוץ למיליון, ואז הייתה גדר, ועליה היה מלא מנעולים, והיה מפתח אחד, והיה צריך למצוא את המנעול שיפתח עם המפתח. עכשיו, אני אומר, אוקיי, אני יכול לבוא וללמוד פה 800 אלף מפגשים, אבל כשזה יגיע למנעולים, אתה נשבר, אין מה לעשות, אני אשבר. מי זה אתה? מי זה אתה? אתה, איך אתה באתה, איך אני? וקור כלבים שם. קור כלבים? קור כלבים בחוץ. היה שם כלבים? ביטוי כזה. אז לא הבנתי את למה השתמשת בו, אם זה לא האמת. אז איך הם שרדו אם זה הקור כלבים? תגיד לי, אתה... מה תגיד לי? מה תגיד לי? למה אתה מקצין? אתה סופר מהנושא. לא, זה הנושא הוא למה אתה מקצין. למה? מה השאלה בעצם? מה אתה שואל בכלל? בדיוק, בדיוק, זה הנושא, בדיוק. מה השאלה? למה? איך לפתוח את המנעולים? עובדה שהם פתחו, נכון? כי זה משהו מוחלט, כן? הם פתחו את המנעולים. חלק כן וחלק לא. נו, חלק לא? אתה יודע מי פתח בפעם שנייה? זה שאמר איזושהי ברכה והיה עם כיפה. נכון. זה בכלל חרפן אותי. נכון, זה הוכחה שיש עליהם. אתה יודע מי לא זכה במקום הראשון? הראו שהאמין בלאים, שאתה לו כיפה על הראש כל המשחק. נכון? אלה שכל הזמן אמרו תודה לאלוהים, הם דווקא לא זכו, נפלו דווקא במשימה האחרונה. היית אמר, אני אביא אתכם עד למשימה האחרונה, והאחרונה תיפלו. היית, אל תהיה בטוח, כאילו, אתה לא יכול לסמוך על אלוהים. כאילו, אתה מבין, הוא מתחזק אותך 3,000 שנה, ואז אוסף את כולם, משמין את כולם בבת אחת בשואה. אם אתה, רק אתה אומר, אני לא יכול לסמוך עליו יותר, אתה יכול להינצל. אל תסמוך עליו. נכון. אבל ככה אתה מאבד את כל האחיזה במשהו. צריך להיות אחיזה במשהו. במה? במשהו. איזושהי אחיזה. אני אומר, תחזיק את האוויר. היום שמעתי, איך קוראים לו? פייגלין, הוא אמר, אם אתה בבור, אז אתה חייב שיהיה את הקצה של החבל, איזשהו משהו, כשאתה זורק את החבל, שיתפס במשהו כדי שתוכל לטפס מהבור. זה היה תיאור נחמד. ואם אין קצה, מה עושים? אם אתה עכשיו בבור ואין לך איך לטפס, מה אתה עושה? תחשוב, יש פתרון. איזה פתרון? תחשוב, הנה. בבור. איך הוצאים החוצה מבור כשאין לך חבל לטפס, מה עושים? חופר מנהרה. מנהרה לאיפה? מנהרה זה יותר עמוק, אתה רוצה לצאת למעלה. אתה קרא בתוך המנהרה. מנהרה? יש מנהרה, היא למעלה. תטפס בה, אתה יכול לטפס בה. אתה לא רוצה לצאת מהעבור דווקא, לא רוצה, לא משנה מה, אני לא יוצא מהעבור. אפשר להתפלל לגשם. ואז אני רוצה את עשר לך דווקא. גם אפשרות. להתפלל לגשם, הגשם מטביע אותך. יוצאים בנחשים. אז אתה, מה עושה, מה את עושה אם אתה בתוך בור? איזה אחד הפתרונות אפשריים? תלוי ממה הבור. מה זאת אומרת? אם זה בור מאדמה למשל, אם זה לא בטון, אז אתה יכול לעשות משהו. מה אתה עושה? יכול ליצור איזשהם מדרגות, לאלתר איזשהו משהו. נכון, מה אתה בעצם עושה? אתה מרחיב את הבור. כאילו אם נפלת לבור, תרחיב אותו. אז אתה מרחיב אותו, אתה מתחיל לטפס עליו, עד שאתה עולה למעלה. לוקח מדפנות, מה שאמרת? אוקיי. זאת אומרת שאם נפלת לאיזה ברוך גדול בחיים, מה אתה צריך לעשות? להיכנס יותר פנימה. אם נגיד לדוגמה, נגיד נכנסת למינוס מאוד גדול. נכנסת למינוס מאוד גדול, נגיד. תרחיב את המינוס. אז אתה יודע שבכל מקרה הולכים להרוג אותך על המינוס. אתה אומר, מה הפתרון? לקחת עוד הלוואה איכשהו, לעשות עוד משהו, כי בכל מקרה ירגו אותך. הרי להרוג אותך ירגו אותך בכל מקרה. אז אתה אומר, אם בכל מקרה הולכים להרוג אותך על המינוס, תיקח מינוס יותר גדול. יכול להיות שזה יהיה ברוך כל כך גדול, בכסף שתיקח אתה יכול לצאת מהשני. מה שבכלל יוותרו לך על חצי נגיד. אם יהיה לך טוב, תמיד לך כל כך הרבה כסף, תחזיר את החצי השני ונוותר על החצי הראשון. יש כל מיני דרכים, כל מיני שיטות. אם הרצון שלך משקע אותך, תשגע אותו בחזרה. הוא אומר לך, אתה רוצה, תגיד לו, למה אתה רוצה? אתה לא היפוך. טוב, לגבייך. לא תמיד יש חיסרון, למה? למה יכול להיות שאולי לא תמיד יש חיסרון? לא יודעת עכשיו. כי? כי
כי התמיד יש חיסרון, הוא נכון מצד ההיגיון. נכון. ולא בטוח שההיגיון נכון. ואיך מגיעים למסקנה שההיגיון לא בטוח נכון? אלה שמטילים בו ספק בקטנה. פעם פה קצים אותו, פעם פה קצים אותו. כל פעם קצים אותו קצת, עד שהוא מתפרק. נגיד, קחי קיר. הר הכי גדול. אם כל פעם כל המדבן נותן את זה מכה קטנה בפטיש ככה. בסוף זה ייפול. לא משנה איזה קיר, איזה סלע, בסוף זה ייפול. אפילו רוח, אם תקח חזק בקיר, גם הוא ייפול. אתה תמיד תסתכל כאילו על ההפך. תסתכל על ההפך. על המחויב. הבנו? אה? איפה אחיזה? במה להיאחז? במה אתה רוצה? איפה לתפוס? למה אתה רוצה להיאחז? בשביל מה? אני אומר לרב, אתה אין לך במה להיאחז בעיקרון? שיאחז בהפך. שנייה, שנייה. אתה רוצה להיאחז? כן. למה? כי לפעמים אתה רוצה לנוח גם, להיאחז במשהו. ידידי, אתה צריך בשביל לנוח להפסיק להיאחז ברעיון שאומר לך שאתה חייב להיאחז במשהו. אתה יש לך מחויב, אני חייב למצוא משהו להיאחז בו. מי החליט את זה? תנוח, תפסיק, לא חייב כלום, לא רוצה להיאחז בכלום. מה אתה אומר? עצם זה שאתה אומר במה להיאחז, זה כבר אחיזה. תגיד, אני לא נאחז בכלום, לא רוצה כלום, לא יודע כלום, לא צריך להיאחז בכלום. בכלל זה משהו שאפשר, זה לא משהו שפשוט מגיע כל הזמן, הרצון להיאחז. לא. כאילו כל הזמן יש משהו שהוא מחפש להיאחז. לא, לא, אתה יכול לשלוט בזה, לא, אתה יכול לשלוט בזה. את למה? כי מי שמחפש את זה זה, את יכולה להפסיק לחפש. אבל זה, אז אתה מאבד, זה הכל מאבד משמעות. התחלת באתה, אחר כך אמרת הכל. מי מאבד משמעות? ראית פעם קיר שמתאבד? לא. יש לו משמעות? גם לא. מה זה מראה לך? שלמרות שאין לו משמעות, הוא לא מתאבד. זאת אומרת שבאדם לא מתאבד בגלל חוסר משמעות. אבל זה קיר. אז מה? הוא מתאבד בגלל חוסר משמעות? זה תאר לעצמך שאתה קיר. מה זה קיר? יותר טוב שיתאבד פה. באמת? אז למה הוא לא מתאבד? כי הוא אפילו להתאבד לא יכול. כי הוא תלוי, הוא לגמרי תלוי. מה אתה היית עושה יום אחד בבוקר אתה קם, אתה מדלש את הקיר? מה אתה עושה? מה אתה עושה? הוא אמר שהוא רוצה להיאחז במשהו. נכון, נכון. החלום שלו זה... מה אתה עושה אם אתה קם בבוקר ואתה מגלה שאתה, המוח שלך, כאילו אתה קולט שאתה נמצא בתוך גוף של ברווז. מה אתה עושה? אתה קולט שאתה הולכים לשחוט אותך, לתפוס אותך, לשחוט אותך לסעודה. מה אתה עושה? עושה כל כל. כמו בנילס, מה אתה עושה עכשיו? מה אתה עושה? זו שאלה טובה, שאלתי את עצמי הרבה פעמים. ומה אתה עושה באמת? מה התשובה, כשעניתה? מה אני יכול לעשות? אתה יכול לשאול את עצמך איך הגעתי לכל. אני יכול לנסות לברוח, אני יכול... איך תברח? אתה קיר, הפכת להיות קיר. אין, קיר לא יכול לעוף. מה אתה עושה? קיר בכלל מסכים. עכשיו אתה קולט שאתה קיר, ואתה פתאום רואה מישהו בא עם פטיש, מחזיק פטיש, רוצה להרביץ לך. מה אתה עושה? אני סבבה, אבל לפחות משהו קורה. לפחות קורה משהו. אבל אתה גרוב, זה לא קורה. לפחות יש איזשהו אקשן. אבל הוא לא רוצה לוותר על זה, הוא לא רוצה לוותר על המשחק. תזכור דבר אחד. הוא מאבד את המשחק. בוא נניח שאתה מת, נניח שאתה מת, פתאום מתגלה לך, מי מתגלה לך שאתה מת? על פי הסיפור, מי מתגלה לך שאתה מת? אלוהים. אבל אלוהים מביא איתו חיילים. שבגלל מה הוא מביא איתו את החיילים? בשביל להניש אותך על העבירות שעשית. תזכור דבר אחד. אם טוב לך או רע, זה תלוי ברצון שלך. אם אתה קיר, אם אתה לא קיר, אם אתה בגן עדן, אם אתה בגיהנום, אם אלוהים, בלי אלוהים, כן אלוהים, זה לא משנה, הכל תלוי ברצון. אם אתה תיכנס לתוך המוח, למה אני אומר שזה טוב וזה רע? אף אחד לא יכול לפגוע בך. בשום שלב. אבל עדיין הוא קיר... רצונות. לא נכון, הנה עוד פעם. לא נכון. לא מסתדר לי. למה לא? כי ניסית ולא הצלחת. לא יודעת, לא מסתדר לי. למה לא? כי יש כל הזמן רצון, הרצון לקיום. הנה, הנה, נפלת. כי יש כל הזמן, או לי עד כה יש כל הזמן? לי עד כה. אני מסביר לך שפה קבור הכלב. אם תדברי נכון, תגיד לך את זה. ככה זה יוצא לי. אתה אומר בעצם... מה אני עושה? אתה אומר בעצם
תצדתי את עצמך איכשהו כל כך חזק שתזכרי. זה כאילו כבר... תשימי, תוכלי... תתאמני, מה יש לך? אני מתאמנת. לא מספיק. אני מסביר לך שפה קבור הכלב, פה. זה נראה לי כל כך לא קשור, כאילו שאם אני אתאמן בהפרדה שלה... אני אבל מראה לך כל פעם, אבל זה ייתן לך לראות את הדברים מבחוץ. ייתן לך לראות את הטוב והרע מבחוץ. אם תראי תמיד זה אני כרגע. אוקיי, זה לא מחויב, זה לא מחויב, זה לא מחויב, זה לא מחויב. ואת מבטאת את זה ב-אני כרגע, או בעיניי עכשיו, או נראה לי ש... למה ככל שאני רוצה לעבוד על זה יותר ככה זה בא לי ההפך?